זה מתחיל לאט. הם מקימים ממשלה על קולותיהם של תומכי טרור, אבל אומרים לנו שזה עדיף מבחירות חמישיות. הח"כים הערבים נפגשים עם תומכי טרור, אבל הם אומרים לנו שזה עדיף מהממשלה הקודמת. הם מעבירים חוק שיחבר עשרות אלפי מבנים בלתי חוקיים של בדואים לחשמל, אבל הם מפנים את חומש. הם מקפיאים בנייה בהתנחלויות, אבל מתעלמים מתנופת בנייה ערבית בשטחי C. גל טרור הולך ומציף את הארץ, והם מתרצים זאת בהזנחת המגזר הערבי. שרת האנרגיה עוצרת קידוחי גז, שרת התחבורה עוצרת את פיתוחי הכבישים בהתיישבות, השר לביטחון פנים יוצא במלחמה נגד אלימות המתנחלים, הם נותנים מעמד ארעי ל-2440 מסתננים סודנים, הם עושים את זה לאט לאט, מפרקים את מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, נכנעים לכל גחמה ערבית, מקדמים כל גחמה פרוגרסיבית, מעלימים עין מהמציאות. אסור לתת לזה לקרות. חייבים להחזיר את ישראל לימין. אתם יודעים כבר מה לעשות.